שלום, שלום, שלום. הוא לא פה. לא, הוא לא פה. היום אני אוציא אתכם ממצרים. כן, היום אני אהיה משה. תותי. מה? תותי. מה? היי, משה. משה, מה אתה עושה פה? באתי להוציא אתכם ממצרים. איזה יופי. משה בא עכשיו להוציא אותנו ממצרים. כן, אז קדימה, אתה בא? כן, כן. טוב, בוא אחריי. טוב, מפה? מפה. לא, אבל משה, מפה זה דרך ארוכה. אולי משם זו דרך יותר קצרה. מה, איזה דרך? הנה, מפה. לא, אתה מקשיב לי. השם אמר מפה, אז מפה. טוב, בסדר, תותי. משה. תותי, זה לא משה. בסדר, משה. אז אני הולך אחריך. כן, אני לא תותי. לא, לא, את לא תותי. את משה. כן, אז קדימה, בוא אחריי. קדימה, משה. הולכים ישר לארץ ישראל. כן, אחריי. אחרייך. תותי. מה? איך אפשר ככה ללכת? מה קרה? את לא רואה? עוד מעט יהיה חושך, אנחנו נמצאים במדבר. איך אנחנו נלך ככה בחושך? אל תדאג. מה אל תדאג? איך, מה, אנחנו נלך בחושך ובמדבר זה מפחיד. כן, אל תדאג, תראה מה יקרה. לך אחריי, אתה רואה את העמוד שמה? כן, וואו, תותי, מה זה העמוד הזה? זה עמוד ענן. וואו, תותי, תראי איזה כיף. אני מרגיש כאילו אני הולך על עננים. הוא מראה לנו את הדרך. ומה יהיה? תותי, בחושך אנחנו נפחד מאוד. מה נעשה בחושך? שכחתי. עמוד האש. עמוד האש. עמוד חשמל. לא עמוד חשמל. עמוד האש, שיעשה לנו אור בחושך. כן. עמוד האש. בוא אחריי קדימה. קדימה. הולכים לארץ ישראל. תותי, אבל את יודעת מה יקרה עכשיו? מה יקרה? עוד מעט פרעה יבוא. מצחיק מאוד. לא באמת. פרעה רודף אחרינו גם שיצאנו מארץ ישראל, ממצרים. מה? מה, הוא יבוא אחרינו? כן, כן. אוי ואבוי, מה, הוא ממש מאחורינו? תותי, פרעה כבר עוד שנייה מגיע אלינו, ואת הולכת כזה לאט, אולי נזדרז יותר? הצילו, אני לא רוצה שהוא יבוא. תותי, קדימה, אני אחרייך. לא, אני מפחדת, אני לא רוצה, קח את זה. תותי. לא, אני לא רוצה להיות משה. מה? למה שאני אהיה משה? אני מפחדת. טוב, בסדר, תותי. אז את תבואי אחריי. כן, בסדר. טוב. חכי רגע. אני אלבש את זה. טוב. אני אהיה משה. וואו, איזה חושך. כבר הלילה יורד. מזל שיש לנו את עמוד האש. תותי. תותי, בואי. קדימה. מה? אוי, מה את נבלת, תותי? מה את מפחדת? תסתכלי. הנה, עמוד האש עכשיו ידלק. את רואה? אין לך מה לפחד. והנה הוא בא. פרעה, נכון. הנה, פרעה עכשיו יבוא. ואז מה יקרה? אל תדאגי. אני אתפלל, ואז השם כבר יציל אותנו. ממי? מפרעה. למה? כי את לא רואה? אנחנו כבר מגיעים עוד שנייה לים, ואם אנחנו נגיע לים ופרעה יהיה מאחורינו, אז הוא יתפוס אותנו לפני שאנחנו נברח משם מהר. אבל אל תדאגו, אתם יודעים מה יקרה? כן, הים ייפתח לשתיים. נכון, קדימה. השם, בבקשה, תפתח לנו את הים. עוד מעט פרעה יבוא. השם, בבקשה, תפתח לנו את הים. עוד מעט פרעה יבוא. השם, בבקשה. די, נו. אתה לא יודע שלא צריך להתפלל כל כך הרבה מצב כזה? למה לא צריך להתפלל? מה? כי השם עוזר לנו.
השם הוציא אותנו ממצרים, הוא הציל אותנו, הוא לקח אותנו, והוא יגאל אותנו, אתה לא מכיר? נכון, לא צריך כל כך הרבה עכשיו להתפלל. כן, צריך לקפוץ למים. טוב, תותי, אני קופץ למים. לא, לא, אני רוצה. מה את רוצה? להיות. מה את רוצה להיות? נחשון, בן עמינדב, שקפץ למים ראשון. טוב, את קופצת למים ואני אחרייך. טוב, קדימה. אחת, שתיים, ושלוש. וואי! אוי, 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 קר, קר, קר פה. תותי, מה קרה? קדימה, תגיד לשם שיפתח את הים. אני רק מרים את הידיים, והשם בוקע את המים. תותי, מה קורה? אני הולכת. מה את הולכת? את צוחה או הולכת? אני הולכת בים, בתוך היבשה. וואו, מדהים, תותי. מדהים, אני בא אחרייך. קדימה! איזה כיף פה! תראה את הגלים! יו, תראה איזה יופי, יש פה אפילו עצים בתוך הים. אולי אני איתם קצת מהפירות שלהם. וואו, מדהים, תותי. תותי. מה? קדימה, בואי נתקדם. רגע, פרות צריך להיכנס. נכון. עוד מעט פרעו ייכנס לתוך הים, המים ייסגרו אחריו, ואנחנו נצא ישר לארץ ישראל. רגע, הבאתי איתי כמה דברים. תותי, הבאת פירות? לא. מה הבאת? הבאתי תכשיטים. תותי, מה זה השקית הזאת? אתם לא מאמינים? יש כאן שקית מלאה. וואו, תכשיטים מזהב. תותי, מאיפה כל התכשיטים האלה? מצאתי את זה. תותי, את לקחת, זה לא שלך. לא, זה השם אמר, אפשר לקחת כמה שרוצים. זה התכשיטים של פרעה ושל כל החיילים שלו שטבעו בים. כן, ואנחנו לקחנו אותם. איזה כיף. טוב, אז גם אני אקח לי כמה תכשיטים. תיקח, יש הרבה. איזה כיף. תותי, זהו. אז עכשיו לאיפה את רוצה ללכת? עכשיו אני צמאה. את צמאה? כן, וגם רעבה. בטח, במדבר צריך שיהיה אוכל. צריך שיהיה הרבה הרבה אוכל במדבר. אי אפשר ללכת במדבר בלי אוכל. אז מה נאכל? אל תדאגי. השם כבר ייתן לנו אוכל. מה הוא ייתן לנו? מן. לא, אני רוצה מן, אני לא רוצה מן. אני רוצה או פיצה, או פלאפל, או המבורגר, או גלידה וחטיף. אבל תותי, את לא יודעת שלמן יש את כל הטעמים שאת רוצה. מה? הכל מה שאני רוצה? כן. אם את רוצה פיצה, או חטיף, או גלידה, פלאפל והמבורגר, את פשוט מאוד צריכה כל פעם לחשוב על אוכל שאת רוצה, ויהיה לך את הטעם שאת תרצי. כן, אני יודעת. איזה כיף כאן במדבר. איזה נעים פה במדבר הזה. אני ממש מרגישה שיש לי את כל מה שאני רוצה. נכון. אוי, תותי, יודעת מה יקרה עכשיו? מה? מלחמת עמלק. מה? מלחמה? כן, עכשיו תהיה מלחמת עמלק. למה? ככה זה. ככה זה. לפעמים שאנחנו קצת מתלוננים. שמה? שאין לנו מה לאכול. לא, אבל יש את המן. כן, אבל לפעמים מתלוננים שזה לא מספיק. כן, אבל המן יכול להיות באיזה טעם שרוצים. כן, אבל לפעמים מה שרוצים, דווקא רוצים בכוונה משהו אחר.
אני מכירה את זה. אז בא, מלאק, אז מה נעשה? מה נעשה? אל תדאגי. כל עוד נרים את הידיים לשמיים, נבקש מהשם שיעזור, השם יציל אותנו מהמלחמה של המלאק. כל עוד נסתכל לשמיים, כן, השם יציל אותנו אחת ושתיים. נכון מאוד. יאו, איזה כיף. תודה רבה לך השם שהוצאת אותנו, הצלת אותנו, לקחת אותנו וגאלת אותנו. אולי נשיר לו שיר? איזה שיר? כמו שיצאנו ממצרים. שהשם קרא לנו את הים ועברנו ביבשה, זה שירת הים. כן, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם מתברך. שהוצאת אותנו ממצרים. תודה רבה לך, השם מתברך. שגאלת אותנו, הבאת אותנו לארץ ישראל. איזה טוב השם, וואו, איזה טוב השם, איזה טוב השם.